Merak Marabi Ktubot Daf Gimel Amud Bet Ole Sheim Lo Aita Sakana Chachamim Hayu Me'adifim Shebat Yisrael Te'anes Olo Te'aker Takanat Chachamim Aval Mishum Ones Shel Sar Tzava Shelokeach Et Asu Et Asuda לא יודע מה זה הסעודה, את הבתולה, התירו להקדים את החתונה אפילו יום שני. איך יכול להיות שלחכמים יותר אכפת מהסעודה מאשר שבת ישראל תיאנס? לכאורה היו צריכים לבטל את התקנה משום כבודן של בנות ישראל ולא רק להקדים לשלישי בגלל הסכנה. זאת אומרת, השאלה היא כזאת, אם יש סכנה אנחנו לא דנים, אם אין סכנה, למה זה צריך להיות ביום חמישי, יום רביעי? כדי שאם הוא לא ימצא בתולים, יום חמישי בבוקר ילך לבית דין. אבל אם זה יום שלישי, עד יום חמישי הוא נרגע, וזה לא טוב, הדבר הזה. זה מרבה עבירות בישראל. אבל, אם לא מזיזים את הסכנה, את התקנה, האויב יודע שזה יום רביעי, ובתולה נישאת תיבל ההגמון. תיבל ההגמון זה יותר חמור מאשר הנערה המאורסה, הסכנה שהיא תחטא. זה קושי א'. קושי ב', חכמים לא תיקנו להזיז ליום אחר, אלא העם נהג והחכמים לא מיחו. למה חכמים לא תיקנו בעצמם דבר כזה? רק לא מיחו, סימן שלא נוח להם בזה. קושיות ידועות של רבותינו. אז בירושלמי כתוב שמצאו פתרון, שהוא היה בא על ארוסתו בבית חמיו, בבית אביה, ואז הרווחנו שני דברים. א', שהיא יותר קשורה לו, ואז היא יותר תתנגד. ב', אולי זה לא יעניין את ההגמון, כי היא כבר לא בתולה. אבל בגמרא שלנו, דף ט', לא זוכר, דחו. ככה נהגו בני יהודה. גם שם זה לא תקנת חכמים, אלא נהגו בני יהודה. אומרים, זה לא פתרון. אם כן, נשארת הקושיה. למה חכמים לא מחו? ידוע. שיהיו שוגגים ולא יהיו מזידים. ב', כדי שידעו שלא נעקרה הגזרה. שהגזרה נשארה. האם אפשר לבטל גזרה? תיאורטית כן. רמב"ם הלכות מאמרים פרק ב', צריך בית דין גדול בחורמה ובמניין. אם זה פסק הלכה, לא צריך גדול בחורמה ובמניין. יש הוכחות לכאן, הוכחות לכאן, הביא הוכחות. אבל אם זה גזרה או תקנה, צריך בית דין גדול, חוכמה ובניין. הרב קוק כותב אפילו בשבת הארץ, למה לא ביטלו שמיטה לגמרי? הרי זה מדרבנן, תקנת חכמים, וזה שעת הדחק נוראה. לא, לא, לא מבטלים תקנת חכמים. וגם ימינו, בחידוש היישוב היהודי,
היה צריך היתר מכירה, וגם היתר מכירה, לא התיר את הכל. לא עוקרים תקנת חכמים. למה לא עוקרים תקנת חכמים? מי ששואל את זה, הוא חושב שתקנת חכמים זה חתיכת פלסטינינה. לא נכון. תקנת חכמים זה ריבונו של עולם שרצה שחכמים יתקנו. אבל מסרו לחכמים. למה הקדוש ברוך הוא לא תיקן בעצמו? זה חשבונות. אבל הוא רצה שהחכמים יתקנו. ומה שהחכמים מתקנים, זה רצון השם. איך זה? כי החכמים, יש להם שכל של תורה, ומכוונים למה שהקדוש ברוך הוא היה אומר אם היו שואלים אותו. אין נביאים, אבל החכמים. חכם עדיף מנביא. למה עדיף? מהר"ל. כי הנביא, הוא רק יודע מה שהשם אומר לו. מה שהשם לא אומר לו, הוא לא יודע. ירמיהו הנביא לא ידע שרצו להרעיל אותו בנתות. הנביאים לא ידעו למה היה רעב ימי דוד 3 שנים. אבל החכמים, הם תמיד חכמים. לא רק, כל רגע ורגע. כל רגע ורגע מבררים ומחליטים. ומה שהחכמים אומרים, זה מה שהשם מחליט. חביבים דברי סופרים, מדברי תורה. יש על זה גם מהר"ל ארוך, בבאר הגולה, חלק א', שער א'. באר הגולה זה ספר הגנה על התורה שבעל פה. שהרבה היו תוקפים תורה שבעל פה, כל מיני אפיקורסים וכל מיני קראים וכל מיני רפורמים וכל מיני משכילים. הרי אני מסביר. שהתורה שבעל פה זה תורה. רק השם מסרו לחכמים, מה שהם יודע, שמה שהחכמים אומרים, זה מה שהוא היה אומר. כמו משה רבינו, שתיקן 3 דברים, והסכימה דעתו לדעת עליון. השם, הוא לקח את הלוחות, שבר את הלוחות, אבל הלוחות מעשה אלוהים, זה מה שהשם רצה. והוא פרש מאשתו, אבל מצווה גדול יהיה. מה שהשם רצה. והשם אמר לו, ימי פרישות 3 ימים, אמר 3, זה הכוונה 4. נכון, אמר השם. אז תלמיד חכם, תלמיד של רבו, הוא לא רק מי שזוכר מה שרבו אמר, אבל הוא ירד לסוף דעת רבו, והוא אומר, מה שרבו היה אומר בנושאים האלה, אף על פי שרבו לא דיבר. ורבו כרגע רבו, את יהושע בן נון, משה רבנו, משה רבנו, ריבונו של עולם. הגרא אומר, לא זוכר איפה הגרא הזה, אני זוכר, הוא מובא במשך חוכמה, ריש פרשת בו, שגם הטעמים שחכמים אמרו, זה לא כל הטעמים. יש עוד טעמים. יש טעמים נסתרים, סודיים, שאתה לא מכיר. לכן אתה לא יכול לומר, במצב כזה לא התכוונו, כן התכוונו, אתה לא יודע את כל הטעמים, הם לא גילו. לכן אתה לא יכול לבטל תקנה. זה חזק כמו ברזל. זהו. אז אף על פי שמזה היו בעיות ועניינים ושרות, הקדוש ברוך הוא ידע כל זה מראש. ולמה לא מיחו? אמרנו שיהיו שוגגים. ולמה לא תיקנו בעצמם? זה מה שאמרנו. עכשיו, דבר נוסף, איך הקדוש ברוך הוא מוציא טוב מרע? כידוע, מגילת אנטיוכוס. זה גם מובן ברן וגם מובן ברמה, בחנוכה. ביתו של מתתיהו הייתה צריכה להתרתן, סיפור שלם, והיו מגדים קרועים, אמרו לה, לא, לא, לא. ומה שיקרה אחר כך, מה יהיה? הלכה, חתכה לו את הראש, לא חתכה לו את הראש, גרסאות שונות,
ומזה התחיל המרד. המרד התחיל בגלל בתולה ניסיתי באל ההגמון. העם לא הבין את זה. העם אמר, טוב, נו, נחליק, נמצא פתרון, נזיז את היום. אבל זה לא פתרון. הפתרון זה לקחת נשק ולחסל את החמאס. ולא לספוג עוד. טוב, סופגים הפגזות, ניכנס למקלט. סופגים הפגזות, נזוז מקום אחר. יש מחבלים וזה, לא, תלך ותחסל. אני מביא משל שאף אחד לא יכול להתווכח, זה חולו. לכן, מה שהנביאים, מה שיוונים ברשותם גזרו, ודווקא הדבר הזה, כי הם ידעו שישבור אותם לחלוטין, ובגלל זה היו הרבה רווקות שלא התחתנו, ואחר כך התעללו בהם היוונים. וכן הלאה, והיו כאלה שהיו מוכנים לקבל את האונס. מצב קטסטרופלי. כולל מה שהבין בשם הירושלמי. והשם סיבב, שעל ידי שלא ביטלו את הגזרה לגמרי, כי אם היו מזיזים ביום שני או משהו, היוונים לא היו יודעים וכו'. מזה התחיל כל מרד החשמונאים. אתם רואים שהקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. וחכמיו, החכמים, השלוחים שלו, אולי לא ידעו כל ההשלכות, אבל עמדו על התקנה. חיילים יש שמאבדים אמון במערכת. כי הקצינים טועים לפעמים, והמנהיגים למעלה יש להם שיקולים פוליטיים, ואינטריגות ותככים ועניינים ודברים וכולו וכולו, ונותנים פקודות, כן נכונות, לא נכונות, טענות ידועות. תשובה א', אז מה אתה מציע? מה החלופה? מה האלטרנטיבה? כמו שהיום ראש הממשלה פרס, מה אתה מציע? שכל חייל יעשה מה שהוא רוצה? וכל קצין מה שהוא רוצה, כן נותן אמונות, בודק, לא בודק, כן, לא, וזה. יהיה פה אנדר לא מוסר רבתי. כמו היה בזמן שפט השופטים, ששלוש פעמים כתוב, אין מלך בישראל וכל איש כישר בעיניו יעשה. כגון מפילגש בגבעה. שזה מובא בסוף ספר שופטים, אבל פי שזה קרה בהתחלה. אבל אין מוקדם ומאוחר, זה כתוב בסוף כדי שתבין מה קורה כשאין מלך בישראל ואחר כך מינו מלך. והמלך הוא לא טועה, המלך גם טועה, אומר ספר החינוך. אלא מה אתה מציע? מלך שטועה או אנדרלומוסיה? אפילו הסנהדרין טועה. אז לא נשמע לרבנים, אולי הם טועים. אז מה אתה מציע? כל אחד יעשה מה שהוא רוצה? אז יש פי מיליון טעויות, אומר ספר החינוך. לכן שומעים לחכמים, אף על פי שאולי הם טועים, ושומעים למלך, ושומעים לצבא, אף על פי שאולי הם טועים. כמובן, מה שאמרנו, סנהדרין הוא טועה פעם כל מיליון, והמלך פעם כל 100,000, וגם מדינת ישראל וצבא הגנה לישראל. זה לא שבדיוק כל פעם טועים. טעו, טועים ויטעו. אבל, כמו שמסופר שפעם היה איזה מצב קשה, ובממשלה היו מיואשים, ואז ראש הממשלה אריק שרון סיפר, כשהייתי ילד קטן, עבדתי באיסוב. מי שלא יודע מה זה איסוב, כפופים, עוקרים עשבים רבים, נושמים אבק, השמש מכה, הגב שבור. בסוף קמתי וסימנתי לאבא שלי, אין לי כוח. סובב אותי,
הראה לי את כל מה שמאחורינו, ואמר בתנועת יד רחבה, עשינו משהו, הסבנו משהו. אותו דבר אמר שרון, עשינו משהו במדינה הזאת, עם כל הטעויות וכל הבלאגנים. תראו איזה מדינה, תראו איזה כלכלה, תראו איזה צבא, תראו איזה תורה, תראו איזה חוכמה, תראו איזה כישרות, עם כל הטעויות. עשינו משהו. רמב״ם, רובו זכויות, צדיק, רובו חובות, רשע וכולו. עכשיו, מה שהולכים על פי הרוב, או על פי חזקה, בכל מיני דרכי בירור, יש בירורים אצל רבותינו האחרונים. חקיר, האם זה הנהגה או זה בירור? יש 10 חנויות בעיר, 9 כשרות, 1 לא כשרות. מצאתי בשר. שזה לא חתיכה, או יש כל מיני תנאים, אני אוכל. ואתה בטוח? לא, אני לא יכול להיות בטוח. יש סיכון 1/10 שזה טרף. אז מה אתה אוכל? זה הנהגה. הקדוש ברוך הוא פסק שתאכל, אני אוכל, זה כשר. וזה חזיר, זה חזיר כשר, נקודה. זה לא שהשם אסר כי זה טרף, זה טרף כי השם אסר. יש לי 10 חתיכות, אוכל 1, מותר. ניהו. 2, ניהו. חתיכה האחרונה, ניהו. למה? כי רוב הסיכויים שהחתיכה הלא כשרה הייתה ב9 הקודמות, ניהו. זה בשולחן ערוך. לא יכול להיות שכל חתיכה לחוד היא כשרה והיא מלכות כולה. זה מחלוקת, אבל יש דעה. לוקח כל 10 החתיכות, ניהו. אז הפעם, מה הפעם? גם אם אכלתי אחת אחרי השנייה, זה אכלתי את כולם. אבל הקדוש ברוך הוא גזר, זה מחלוקות בפוסקים, אבל יש אומרים ככה, השם גזר שזה כשר. אז זה כשר, זה הנהגה, זה לא בירור. או למשל, האם הרב קנדל, יש לו הוכחה שהוא יהודי? לא. אז מה הוא עושה פה? נסכים בישיבה שלנו שגוי ילמד. אני מילא, אני כהן, אז אני אבל לא, מה הוא? מי הוא? נכון, הוא יודע הרבה גמרא, ש"ס פוסקים, ראשונים האחרונים, אבל אולי הוא גוי, אולי הוא גוי. חזקה, הוא לא גוי. זה בירור? לא. הקדוש ברוך הוא גזר שהוא לא גוי. ברוך הבא, אפשר להמשיך. ואני אתן פתק שהוא לא גוי. תמורת תשלום, סמלי. יודעים מה זה תשלום סמלי? סמלי. טוב. אז זה הנהגה. היא אחרת, על פי שניים עדים יקום דבר. ואתה בטוח שהם לא משקרים? אבל ככה כשהוא החליט, אלא מה אתה רוצה? שצריך 100 עדים? שצריך מצלמות בכל פינה? אלא השם גזר על פי שניים עדים? שניים עדים יקום דבר, נגמר. ונביא, אומר הרמב״ם, אתה בטוח שהוא נביא אמת? לא, לא יכול להיות בטוח. בודקים אותו, אבל אי אפשר לבדוק אותו אלפי פעמים, אחרי נפסיד אותו והוא ימות. בודקים פעם, פעמיים, 3, אבל לא נביא שקר. אולי הוא נביא אמת שהפך לנביא שקר כמו חנניה בן עזור. אז מה אתה מציע? אז לא יהיו לו נביאים. אז השם גזר שאם אתה בודק, לא כתוב בדיוק ברמב"ם איך לבדוק, אבל אתה בודק, גמרנו. אתה הולך אחרי זה, אחרי תפסיד כל הנביאים. זה הנהגה, זה לא בירור.
ולכן אותו דבר בצבא. השם גזר שהולכים על פי המפקד. נקודה. מי שממרה פי המפקד, חייב מיתה. כמו כל אנשי איש, פי החמות יומה, נציב שאילתות, נציב פירוש קמ"ב, יהושע בן נון, כי הוא המנהיג. הוא ראש הצבא. נקודה. ויונתן אכל מן הדבש, חייב מיתה. אבל, אין אבל. הפרת פקודה. אל העם פדה. ואוריה חיתי. פקודה. אתה הולך הביתה להתאוורר. לא. לא? חייב מיתה. סנהדרין מ"ט. אז הקדוש ברוך הוא גזר להקשיב למלך. אפילו מלך גוי מתפללים. הווה מתפלל שלום ושם לחוץ, שאלמלא מורא איש ידחה אורם בלעו. כי על פי רוב, המלך הוא פחות גרוע מההמון המוסת. על פי רוב, לא תמיד. אני רוצה לשאול. לפני שאתה שואל, תביאו אחר כך שאתה יהודי. עכשיו כל מי שאני רוצה לסתום לו את הפה, לא אחר כך שאתה יהודי. זהו. כלומר, רוב הסיכויים שהוא לא טועה, שהוא הולך בדרך הנכונה, אבל זה לא בטוח 100%, אבל השם גזר שככה נלך. אחרי הסנהדרין, כן, ומי שממרה את פי הסנהדרין הוא חייב מיתה, זה כן ממרה, ושנלך על פי המלך. אפילו המלך הזה הוא אחאב, לא יודע, אלא מה אתה מעדיף? בלגן או אחאב? וגלח על פי ראש הצבא. אלא מה? כל אחד יקים לעצמו צבא פרטי? לא. אז השם גזר שככה נעשה. וככה אנחנו עושים. ואם השם ככה גזר, זה טוב. דומה לשאלה הקודמת. אם יש תקנה, יש תקנה. לא זזים מן התקנה בכל מיני סברות שדופות קדים. או אפילו סברות נכונות. תקנה זה תקנה, זה גזרה. עד כאן, בעזרת השם.